Yo guys, what's up? מה העניינים חברים? אז מה יש לנו היום? שיג'ין וייפר, זה החברה ששלחה לנו את הטעם טרטן און אייס, שזה משהו מנטול. אז החברה הזאת היא חברה די מוכרת בארצות הברית. שיג'ין וייפר זה חברה שהיא על הקו היפני. כל הבקבוקים שלהם נראים אותו דבר. יש להם גם דוגמיות של מתנות כזה שהם שולחים קופסת מתנה עם ארבע טעמים. עגול כזה יפה, אתם יכולים לראות את זה באינטרנט. אני קניתי בקבוק כמו שהוא. כולם פשוט בצבעים, הצבע שחור, זה בא בלי קופסה. וצבע אחר של הלוגו, כאילו. זה אותו לוגו, רק פשוט, אתה יודע, זה באדום, בירוק, בסגול, כחול. זה ככה, אתם יודעים, כסף כחול כזה בגלל שזה מנטול, אבל זה לא רגולר מנטול. אז בוא נתחיל מה הולך היום, נראה מה אנחנו עושים, ו... אז יאללה. טוב, אז החברה קוראים שיג'ין. מה שאני יכול להגיד לכם עליה, שהיא די מוכרת בארצות הברית, זה 3 מיליגרם ניקוטין, ובוא נלך לעניין של הווג'י. אז מבחינת וג'י, מה שאני ראיתי פה, כמו שאתם רואים כאן, 85 וג'י ו-15 פי-ג'י. עכשיו, זה הרמה הכי גבוהה שראיתי לווג'י, חוץ מהבקבוקים שהם 100%. אז בוא ניתן את זה ונסביר גם הקטע של מנטול, כי מנטול זה פופולרי, אבל מי שלא אוהב מנטול, כאילו, רוב האנשים שאני פגשתי לא אוהבים מנטול, זה לא טעים להם. אבל זה מאוד מאוד מזכיר מנטול, ו... מה שאני יכול להגיד לכם, שהתירוץ כאן בלאס וגאס, שזה עיר מאוד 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 חמה, אז אתה יודע, אני מדבר עם הרבה אמריקאים, והם אומרים לי, כן, זה... אני אומר להם, למה אתה מאשר מנטול? עושים לי כי נורא חם. אז אני אתן לך הרגשה של זה. אז בוא ניתם את זה, זה המנטול הראשון, והוא המליץ לי כי זה עם בטעם בלוברי ובלקברי, שזה כאילו ממשפחת הברי, זה סתם כזה מתקתק פירותי. אז בוא ניתן על זה ריוויוז, ויאללה. בוא נראה מה זה אומר לנו. אוקיי, אז בואו נתחיל לתת לזה ריוויוז. אז אני יכול להגיד לכם בגדול שיש כאלה שהם מנטול, שהם נטו מנטול, ואז מה שהרוב עושים איתם, עושים איתם מיקסיז. אתה שם ליקוד שאתה אוהב, לא יודע, בטעם פנקייק, ומערבב את זה עם טעם כזה. אז... ננקה אותו מה... שאריות, נשים לנו קצת ליקוויד, תראו הרוב אם אתה מעשן את זה בטנקים כאלה שזה עם כהל מוכן, לא שאתה מרכיב אותו, אז הטעם הוא פחות חזק לגרון. וואו, יש איזה טעם, יש איזה ריח של מנטה ממש חזק. וואו, כאילו לעסת האיירווייבס, דפקת לי מישהו פו על הפנים. וואו, תשמעו, זה ממש מנטה, מנטול חבל על הזמן, זה כמו שאתה מעשנים נרגילה מנטה, אתה מרגיש שזה ממש חזק פה. מה שעוד אפשר לראות, או במחנת החברה מה שאני אהבתי בה, אתם יכולים לראות שהחברה עצמה היא הולכת על הקו היפני, ואני ממש אהבתי את הקונספט הזה. ממש ג'פניז קונספט. מוציא ישן חבל על הזמן, מרגיש שרמת הווג'י פה גבוהה. מרגישים שזה פירותי, שזה לא נטו מנטה, הטעם, אני לא מרגיש כל כך את הבלוברי המוכר, זה בלוברי קצת שונה. מה שאהבתי אצלם שגם הפייה עצמה, כמו שאתם רואים, צריכים בעצם למלא עד שכל הלבן מקבל זווית שהוא מלא בליקוויד. אז זה ככה חיים חם, בימי הקיץ החמים כרגע בישראל.
אפשר ללכת על הקו הזה. לא חברים, אני ממליץ על זה בחום. מי שאוהב מנטה, מי שלא אוהב מנטה, שילך על משהו אחר, אבל אני בתור אחד שאוהב מנטה, אני, תאמין, סליחה, אני אישית לא כל כך מחבב מנטול. אבל וואלה, זה סבבה, זה רענן, זה לגוון, זה בין, זה לא הליקוויד הקבוע שלי. אז יאללה חברים, ניפגש בסרטון הבא.